מצב מטורף, והאמת היא שנראה לי כולנו לא יודעים מה לעשות. אחרי שתרמנו דם ואספנו מוצרים ומיינו אותם ושלחנו לחיילים ולמשפחות, ויש איזה מין תחושה כזאת של חוסר אונים מוחלט. אבל אולי יש איזה משהו קטנצ'יק שאני יכולה לעשות שהוא ממש פצפון, אבל אולי בכל זאת יעודד מישהו. אתמול בערב היה אמור להיות בר מצווה לאחיין מתוק שלי, שמן הסתם הבר מצווה המסיבה התבטלה והוא היה ממש מבואס. ואז הבני דודים המתוקים שלו החליטו בכל זאת להפיק משהו, להכין סרטון ומשחק קהוט ולכנס את כל המשפחה בזום, ופשוט הוא היה כל כך שמח שלפחות היה משהו אחד קטן שנתן לו חיוך. אז חשבתי אולי גם כן לתת חיוך לאנשים, ואולי בא לכם להזמין איזשהו משחק שהוא בדיוק מתאים למשפחה, משהו שמתאים ממש אינטימי רק בשבילכם, שיכול לשמח אתכם, לתת איזושהי נקודה של אור בתוך הסיטואציה המשוגעת הזאת. אז אני מציעה להיכנס לאתר שלי ולקבל 50% הנחה על כל האתר, ממש רק במחירי עלות. משהו שאולי יכול לעזור קצת לשפר את מצב הרוח. אולי זו התרומה הפצפונת שלי למצב המטורף שבו אנחנו נמצאים.